חודש טוב לעם ישראל. כתוב בתורה הקדושה בספר שמות פרשת בו: החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם לחודשי השנה. ראש חודשים, ראש לכל החודשים. על איזה חודש? חודש ניסן, נכון? עכשיו אנחנו רואים ראש חודש אדר, כלומר לפי זה מה זה אדר? חודש אחרון של השנה. כמו שבפן הגשמי חודש אלול הוא אחרון של השנה, גם חודש אדר הוא אחרון של השנה. כן, יש הקבלה גדולה בקבלה בין אלול של הקיץ לאדר של החורף. אלול סוגר את הקיץ, וממנו נכנסים לעבודה של ראש השנה בכיפור, בסוכות, לחודש החגים, חודש שכולו מלא בחגים. חודש אדר סוגר את החורף, וממנו נכנסים לעבודה של פסח, בהכנה למתן תורה ועבודה של גאולה. אז כל העניין של כתר תורה שנזכה בשבוע תלוי בליל הסדר. ידוע דברי רבנו הרי ומקובלים שבליל הסדר זה המשכת המוחין הכללי, אחר כך מתפרסת העבודה ל-50 יום עד שמתגלה בשבועות. אבל בלי ליל הסדר אז אין שבועות. המפתח של שבועות זה בליל הסדר, והמפתח של ליל הסדר איפה הוא? עכשיו העבודה של עכשיו. לכן סוף טוב הכל טוב. זה לא קאי סתם, זה קאי על כאן, שתופסים את הסוף של השנה ומכניסים את החול אל הקודש. צריך לדעת שזה פועל רושם גדול למעלה בשורש הנשמה, בהתאם לכך יושפע השפע על האדם.